אבא, למה אסור לאכול בסלון? שאלה מעולה וכל כך חשובה. במידה ופירור ייפול על השפה, יש סכנה מאוד ממשית שהמערכת תקרוס ותעבור לווליום מאוד מאוד גבוה. תרצה שצור לך תמונה של הסיטואציה, או ירשום לך פרומפט מדויק? אבא, אתה יכול לעזור לי בשיעורי הבית? דברי עם ChatGPT. טוב, אז בדיוק ראינו דוגמה קיצונית על איך AI משתלט למישהו על החיים הפרטיים. אבל חשוב לדבר גם על ההשפעה של AI על שוק העבודה של כולנו. הערכות מדברות על בערך 92 מיליון משרות שיעלמו או ישתנו בצורה משמעותית, אבל במקביל גם על משהו כמו 170 מיליון משרות, הסינכרון עם הקליקים שלי, אני מצטער, אני אשפר את זה, על בערך 170 מיליון משרות חדשות שיווצרו. אז זה לא רק סיפור של עבודות שנעלמות, זה סיפור של תפקידים שנבנים מחדש ותפקידים חדשים לגמרי שנפתחים. ואבי, איך זה משפיע עליך? אז היה כמובן, כן, רק לרדת למיוט חברים, סליחה, זה משפטים שנאמרו בתקופת הקורונה. אז ה-AI גם משפיע עלינו, אז זה לא חדש, זה נאמר כבר כל כך הרבה, זה משפיע עלינו בלמידה, בפיתוח ארגוני, HR, כל התפקידים השונים, כבר מדברים שזה מוטמע ביותר מ-70%, וזה בשימוש היום, חבר'ה, בואו נחשוב מה יהיה מחר, אבל העניין הוא שהמחקרים שאנחנו צללנו עומק מראים ש-GenAI זה כבר לא רק לי, זה הולך גם להגדיר וגם לעצב מחדש את התפקידים של כולנו. אז אני יודע, לפעמים כששומעים את כל הנתונים האלה על המשרות, אפשר קצת להתבאס. ואני רואה את זה בתחום שלי. פתאום כל אחד יכול לכתוב אפליקציה שלמה בלי הכשרה מוקדמת, וקוראים לזה וייב קודינג. אז הנה, בחור בשם ליאו השיק שירות, וממש התחיל לקבל עליו כסף, כשאת כל העבודה עשה בשבילו AI. תפסיקו להתבכיין ותתחילו לבנות, הוא כתב פוסט בטוויט, ב-X, שהגיע בקלות לכמעט 100,000 צפיות. אבל יומיים אחרי זה, בפוסט שהגיע כבר ליותר מ2 מיליון צפיות, הוא התלונן שהאתר שלו נמצא תחת מתקפה. והסתבר שהוא לא ידע את מה שכל מי שנמצא בתחום שלי יודע. תוכנה טובה זה תהליך, ויש סטנדרטים שאסור לוותר עליהם. וזה נכון גם לתחום שלכם. גם אם אנחנו מדברים על הלומדים, על יוצרי לומדות ותוכן, או על אנשי ה-L&D בארגון. למעשה, אם כל אחד מאיתנו, כל אחד בתחום שלו, יכול לעשות יותר, אז אלה מאיתנו שמשתמשים ב-AI בצורה אפקטיבית, הופכים להיות שווים יותר. זאת אומרת, אין באמת מה להתבאס. אבל כמו שאבי אומר לי תמיד, זו מיומנות שאנחנו חייבים ללמוד להטמיע. אז בוקר טוב, סליחה. וברוכים הבאים לשיחה של אבי ושלי על ההשפעה הנוכחית והעתידית של AI על עולם הלמידה הארגונית. אנחנו נשתף אתכם בתובנות שלנו על ההשפעה של עולם ה-AI על הלומדים, מי שלומד בארגון שלנו, ועל האסטרטגיה ועל התוכנית של הלמידה. ונשתף אתכם גם בתובנות ונתונים שהבאנו ממחקרים חיצוניים גדולים. וטוב, אז אני ארז. אני נמצא ב-AT&T כבר 16 שנה, הייתי מנהל פיתוח, התעסקתי קצת בניהול מוצר, והיום אני מוביל חדשנות בתחום ה-AI. התחלתי בתעשייה הזאת לפני יותר מ-30 שנה, בדרך זכיתי גם בפרס אמי, שאני יודע שזה לא נשמע אמיתי, אבל באמת. ואני אבי מעניין. אני מאמין גדול בלמידה והתפתחות מקצועית ואישית, ובגלל זה גם כל כך מרגש אותי שבאמת שהגעתי לקהילה הזו. שאני שמעתי עליה הרבה מאבי, ועכשיו יש לי כבוד גם לדבר כאן. את התוכן הלימודי שלי אני אוהב לצרוך בעיקר דרך מוקים ואונליין. אני נשוי לספיר, יש לנו 6 ילדים, ובגלל זה לא רק שהמחויבות שלי לתחום הלימודים זה תשוקה אישית אמיתית, אלא עם 6 ילדים בבית אפשר כבר להתחיל לקרוא אפילו לזה למידה ארגונית. ובזכות ה-AI אני מצליח לפזר את הלמידה שלי לאזורים ולזמנים שבהם הכי נוח לי ללמוד.
ארז, הסיפור הזה של המשפחה שלך והלמידה הארגונית, זה כל פעם קורע אותי מצחוק גם אחרי 700 חזרות, זה לא יעזור. אז נעים מאוד, לאלו שלא מכירים אותי, אז שמי אבי שוסהיים, אני בן 46, אני גר בנס ציונה, אני אבא של גילי בת 8 ויונתן בן 5, אני עצרתי בשתיים, אני L&D משנת 2004, כבר 21 שנים אוטוטו, וב-15 השנים האחרונות אני גם הקמתי וגם אני מוביל את עולם הלמידה במרכז הפיתוח של חברת AT&T בישראל, פלוס כמה סניפים בארצות הברית. לאלה שלא מכירים אותי, אני חנון של נתונים, אני איש של נתונים, אני איש דאטה בהווייתי, ולקחתי את הסקיל הזה קדימה, ובעצם בשנים האחרונות אני חופר, מלמד, מרצה, מדבר על עולם של ניהול למידה וקבלת החלטות על בסיס נתונים, זה הנישה שלי, ועוד צעד בי זה כמובן, אני נורא איש של אנשים, אני חי אנשים, ולכן חברתי פה לאנשים המדהימים ביחד איתי, וביחד אנחנו מובילים את קהילת לרנין בישראל. עכשיו, כבר איך היה ישפיע עליי, אני כבר מוצא את עצמי היום מתייעץ הרבה יותר, אני מניח שזה יתחבר להרבה מכם, ואני מתייעץ הרבה יותר, אבל פחות עם אנשים ויותר עם ה-AI, אנחנו נראה את זה בהמשך. עכשיו, מילה גם על הארגון שארז ואני מגיעים ממנו. AT&T זו ענקית טכנולוגיה מארצות הברית, למעלה, לדעתי מ-250,000 עובדים, נכון להם, עוד לא כולל קבלנים. זה פשוט מפלצת מטורפת. בתוך AT&T יש חטיבת טכנולוגיה ופיתוח תוכנה. ארז ואני שנינו שייכים לקבוצת פיתוח תוכנה מאוד גדולה, גלובלית, שנמצאת בישראל ובארצות הברית ובכמה מקומים נוספים. ארז עושה שם את התחום, כמו שאמרתם, שגם מוטי אמר את התחום של האינוביישן, ואני עושה שם את ה-L&D. אז על מה נדבר בהרצאה שלנו? אז אנחנו נחלק אותה לשני חלקים. החלק הראשון יהיה מאוד קצר, כי כן, למרות שזה לא מהות ההרצאה שלנו, תמיד מאוד חשוב לדבר בעצם על העניין של ההטמעה, של איך אנחנו מטמיעים AI בארגונים. נספר בקצרה על התהליך שעשינו אצלנו ב-AT&T, וגם לאחר מכן אנחנו נדבר איפה זה משפיע גם על התפקיד שלנו. גם את זה נגיד בקצרה, זה ממש החלק הראשון. את החלק השני, ועליו אנחנו נתמקד, ובעצם אנחנו נסתכל קודם כל על הלומדים שלנו. חלק מהמחקר שארז ואני עשינו, ניסינו להבין מה יקרה מחר, למוטי, לאור, לשיר, לוויקי, לכל אחד מאיתנו, אותם לומדים שנמצאים אצלנו בארגון. ולאחר מכן, אחרי שנבין מה עלול להשתנות, נגיד, אוקיי, אז איך אנחנו כאנשי למידה, אנשי OD, אנשי HR, איך נגיב לאותו שינוי, וזה יהיה המהות של ההרצאה שלנו. חשוב לי להגיד, חברות וחברים, כל הנתונים שאנחנו מציגים פה, הם מתבססים על אותו מחקר שעשינו, הוא מתבסס המון על נתונים שחקרנו, אבל גם המון על הסתכלויות וכל מיני דברים שהסתכלנו על מחקרים חיצוניים, שראינו ומנסים לחזות איך העתיד של עולם הלמידה הולך להיראות בקרוב. אז יאללה, בואו נתחיל עם החלק הראשון. ארז, בוא תספר על אבי, שנייה לפני שאתם מתחילים, בבקשה תעשה אותי co-host, אני רגע אשתיק את מי שצריך, יש טיפה רעשי רקע, אני אטפל בזה. שנייה, אני יכול לעשות את זה? ואם לא, אז פשוט תעשה השתק לכולם ותפתח רק לך ולארז. זהו, שלי אין לי, לצערי אין לי סבבה, תתקדם, אני אטפל בזה. הרשאות. רק כן, שימו לב בבקשה להשתיק אצלכם, מי שיכול, תודה. סליחה. יאללה, ארז. הייתה אצלנו המון התלהבות מג'ן AI, אבל האדופשן היה לא אחיד. היו צוותים ששיחקו עם זה המון כבר בתחילת 2023, וצוותים אחרים שפשוט לא ידעו מאיפה להתחיל. ועבדנו בכמה מסלולים מקבילים. שהמסלול הכי חשוב בעיניי היה מה שנקרא הגראס רוץ. בכל תפקיד בחברה מינינו 2 שגרירים ושאלנו אותם 2 שאלות מרכזיות. איזה עבודה שחורה אתם רוצים להפסיק לעשות? ואיזה עבודה לא יכולתם לעשות עד היום כי לא היו מספיק אנשים, לא היה מספיק כסף וכו'. והתוצאות היו מדהימות. בעקבות עבודה שהם עצמם, השגרירים עשו עם שאר אנשי אותו מקצוע, גילינו מה הצרכים שלהם, איזה כלים כדאי לקנות להם, ואיזה כלים לפתח בשבילם. ועוד תוצאה אחת חשובה שרלוונטית במיוחד לקהילה הזאת, זה היה מיפוי מדויק של הפערים שיש להם. וכאן אבי, אני חושב שאתה תוכל לספר על זה יותר טוב ממני. נכון. אז תסתכלו שנייה בצד שמאל ותראו את כל המיומנויות, בעצם נעשה פה מיפוי מטורף שארז והצוות העבירו אלינו, אל צוות הלמידה,
ואז הסתכלנו גם על המיומנויות, גם על הכלים וגם השיטות, הכל לקחנו ביחד, ואמרנו אוקיי, מה אנחנו יכולים לתת, וכמובן, כמו שגם אני מניח שרובנו עושים, הסתכלנו לא רק על למידה פורמלית, לא רק על קורסים בסגנונות למידה שונים, אלא גם קהילות למידה וצ'מפיונים וכל מיני תהליכים אחרים, קבוצות שיתוף ידע, פלטפורמות, עד לסשנים של טיפים וטריקים והאקתונים. וכמובן, ושוב אלה שמכירים את זה, כמובן גם מדדנו את זה. זאת אומרת, לא רק מדדנו את האימפלמנטיישן, כאילו איך הטמיעו, כמה אנשים משתמשים, האם יש מגוון שימושים שונים, האם יש פרומפטים שונים בתחומים שונים, האם התפקידים השונים, אלא גם אחד הדברים, ואנחנו עד היום ממשיכים, אנחנו מנסים לבדוק גם את השיפור בפרודקטיביות, למשל אם מסתכלים על מפתח, האם המפתח הממוצע משתמש ב-AI ומדלבר קוד יותר מהר, באיכות יותר גבוהה וכל מיני דברים כאלה. זה פחות או יותר על ההטמעה, אמרנו נעשה את זה מאוד מאוד קצר, כי אנחנו רוצים לרוץ את זה, אנחנו כמובן נפתח את הכל אחר כך לדיון. בואו נצלול עכשיו לחלק השני, בואו נדבר גם בקצרה על איך זה מטמיע על התפקיד שלנו. ארז. אחד הדברים הכי מרשימים שג'ן AI יודע לעשות זה לקרוא קבצים בכל מיני פורמטים. כאן אני לקחתי קובץ שמרכז את כל נתוני הטריינינג בארגון שלנו לתקופה מסוימת בשנת 2025, ואני פשוט מבקש מ-AI שינתח לי מגמות ותובנות. אז הוא מנתח וכותב לי תשובה מפורטת ומציג לי גם כל מיני גרפים. אז אני ממשיך ואני מבקש שינתח לי את הקורסים לפי סוג העברת הקורס בהתאם לזמן כולל, ומה שממש מעניין אותי זה כמה מדריכים אני צריך בארגון. בשביל זה אני מבקש ממנו לצמצם את הניתוח לשתי קטגוריות בלבד, ILT, סליחה, ולא ILT. וגם את זה יוצא בקלות יחסית. ואם אני רוצה, עכשיו אני יכול להתחיל להתייעץ איתו על התוכנית לשנה הבאה. אבל בעצם זה לא התפקיד שלי, אז אבי, מה אתה אומר? מזל. אז ארז הראה רק דוגמה אחת בעצם. עכשיו שוב, אני לא בטוח כמה אנחנו נחדש לכם פה, אבל גם פה חשוב להגיד שה-AI יכול להיכנס אלינו ולסייע לנו בתפקיד שלנו במלא אזורים. אז כמובן ארז הציג את הדוגמה של העולמות של ניתוח נתונים, ולעזר בזה בשביל לנתח, לזרוק נתונים פנימה של למידה, ולקבל כל מיני אינסייטס ואוטפוט, אבל כמובן אפשר להשתמש באזורים של בנייה והוצאה לפועל של תוכניות למידה. גם אסטרטגיה של למידה, נכון שפרסמתי פוסט הבוקר על החשיבות של תרבות למידה, זה חלק מהחודש שלנו בלרנינג, אבל גם לפתח את עולם האסטרטגיה, גם בזה אנחנו יכולים להשתמש בכלים, כמובן לייצר תוכן, המון תוכן, זה כלים שנכנסים והרמה שלהם עולה לגמרי. עוד יותר מזה, AI יכול לעזור לנו לעשות אוטומציה לתהליכים, כל מיני אייג'נטים שרצים ועוזרים לנו וללומדים שלנו לעשות אוטומציה לתהליכים. זה בגדול הדיבור הקצר שלנו על שתי העולמות הראשונים. שוב, זה דיון וכל הזמן כולנו מדברים על זה. ברשותכם אני רוצה לרוץ ולדבר שנייה איך זה ישפיע על הלומדים שלנו. אז שנייה לפני שנדלג לתחילתו של הפרק, בואו שוב נדייק את השיטה שעל בסיסה ארז ואני ביססנו את המחקר. הסתכלנו על הלומדים שלנו. אמרנו בואו נראה איך זה ישתנה, ומזה בעצם אמרנו מה יקרה לתכנון ולאסטרטגיה שלנו כאנשי למידה ופיתוח ארגוני. אז בואו נראה איך זה משפיע עלינו, בואו נצא לדרך. אז בשלב הראשון, אורית, עוד מעט אנחנו נעצור לשאלות, אני רואה שהשאלות עולות, אנחנו עוד מעט נעשה עצירה לשאלות כמובן. אז בשלב הראשון אני רוצה שנייה להקדים ולהגיד את העקרונות של מה שמצאנו. בשלב הראשון מה שראינו, שכמובן ה-AI עוזר לנו to enhance, להגביר בעצם את היכולת למידה שלנו על סגנון הלמידה שלנו. לצורך העניין, אם יש בינינו אנשים שהם אוטודידקטים, אנשים שאוהבים להתייעץ, אנשים שאוהבים לצפות, אנשים שאוהבים להאזין, אנשים שאוהבים ללמוד סינכרוני עם מדריך, יש כל מיני סגנונות שמחכים לנו בארגון, כמובן שה-AI עוזר, אנחנו נדגים על זה עוד מעט. מה שכמובן גם גילינו מעבר, שהוא עושה adjustment. שהוא עוזר לנו לקחת את סגנון הלמידה שלנו, ואם אנחנו מקבלים תוצר שהוא לא מדבר אלינו, ומה שפעם היינו צריכים להתאמץ יותר, כמו לקרוא מסמך, שלא היה כזה כיף לקרוא אותו, היום יש לנו אפשרות כבר לעשות adjustment, שוב גם פה אני מניח שאני לא מחדש הרבה, כולנו מכירים מנוטבוק LM ולרן LM וכל מיני כלים כאלה ואחרים, אבל אנחנו נדבר על זה בהמשך.
מעבר לזה, כשחקרנו, הסתכלנו כמובן על כל הלמידה שאנחנו מביאים לארגונים, על הפורמלי, על כל הקורסים שאנחנו מביאים בארגון, על קהילות הלמידה ולמידה מאנשים, וגם אנחנו נסתכל, גם פה נציג לכם כל מיני דוגמאות מהעולם של הכלים שבעצם עוזרים לאנשים ללמוד תוך כדי עשייה. אבל הדבר העיקרי שגילינו, זה הדבר הזה. נכון להיום, בואו נסתכל על זה שנייה ונחשוב ונדבר בטרמינולוגיה שלנו. היום אנחנו מדברים, אם אנחנו מחלקים את עולם הלמידה בערך לשתיים, אנחנו רואים יש לנו למידה סינכרונית, יש לנו למידה אסינכרונית. ואם אנחנו רוצים ליצור פתרונות משולבים, היום אנחנו קוראים לזה blended learning, למידה משולבת, אבל כמו שאתם רואים שהפרדנו בין הצבעים פה בשקף, בעצם היום מה שקורה זה שבעצם הם קוראים ביחד אבל נפרד. הם לא מתערבבים ביחד. ארז, אבל בוא תסביר שנייה מה ה-AI הולך לשנות פה. אז כשעבדנו יותר ויותר לעומק על איך אנחנו עובדים עם AI, הבנו שאנחנו יכולים לראות שמחר, במקום לדבר על שני סגנונות למידה שונים ונפרדים, אפשר פתאום לדבר על תערובת מושלמת. אני רוצה לתת דוגמה. זה מלמידה פורמלית. אז כאן מה שאתם רואים זה קורס שבמקור היה ILT, ואני פספסתי את היום הראשון. ואם אני אגיע ליום השני בלי לדעת כלום, אני כנראה אפריע בשאלות, או שאני לא אבין מה קורה. המזל שלי זה שהצוות של אבי תמיד מעלה את הקורסים לענן שלנו. ואז בזכות קופיילוט אני יכול פשוט לשאול שאלות. האם OpenAI יצרו את ה-MCP? התשובה היא לא, אני יכול לראות גם מתי בדיוק מדברים על זה. אני יכול לראות משהו נגיד על השקף, לשאול, אני מקבל כישורים, והכישורים האלה ממש מקפיצים אותי למקום המתאים בקורס. שמעתי גם שבקורס הזה היה דמו נהדר ל-Firewall MCP. עכשיו, זה קורס שאני הייתי אחד מאלה שהעבירו אותו במקור, אז בגלל זה אני אומר שזה דמו טוב, אבל נגיד שאני צורך את זה בתור מישהו שלומד, והתשובה באמת מגיעה עם הסבר על הדמו ומראה מקום והכל. עכשיו, את כל זה אני מקבל כבר היום, פשוט כי העלו את הקורס הזה לענן שלנו של מייקרוסופט. אבל אם אנחנו ננסה להסתכל קצת קדימה, לאיפה שאבי ואני חושבים לאיזה דברים יוסיפו למערכות האלה בקרוב, הייתי רוצה להיות מסוגל לנהל שיחה של ממש, כאילו הייתי בתוך הקורס עכשיו. אז אני אשאל משהו על הדמו, איזו משימה ביצע האג'נט בדמו הזה? In the demo, the agent performed a multi-step task. First, it used a tool to list the current firewall customers. אוקיי, ומה היתרון המרכזי שהדמו הזה הציג? The advantage is moving from simple chat to intelligent action, as the presentation calls it. עכשיו זה מרגיש ממש טבעי כאילו אני בכיתה. ואני רק רוצה להדגיש שוב, זה עדיין לא פיצ'ר קיים, אבל לדעתנו זה מגיע ממש ממש בקרוב. אוקיי. מוטי, אני רוצה שנייה פה לעצור לשאלות, ועד שתסתכל שנייה על הצ'אט, אני רוצה שנייה רק לחזור באמת אחורה, על אותו עיקרון שארז ואני הצגנו. אני חושב שהגילוי הכי גדול שלנו במחקר, זה הנושא המעבר הזה בין הבלנדד למיקסצ'ר. מה שאתם תראו, ועוד מעט שאנחנו ננתח את זה לפי סגנונות הלמידה, אתם תראו איך הסגנונות הלמידה יתחילו פשוט להתערבב ביחד, תוך כדי תנועה, ולאו דווקא מיוזמות שלנו כאנשי למידה, אלא יותר מהלומדים, יותר כזה בוטום-אפ כזה. מוטי, יש שאלות בינתיים? כן, יש שאלה של אורית ששואלת האם AI יוכל לעזור בלמידת מיומנויות, שבה נדרש ידע מעבר לידע דלקטיבי. אורית, יש לי תחושה שכבר דיברנו על זה המון. יכול להיות. כן, תראי, שוב אני אומר, אנחנו באים מארגז חול שנקרא AT&T Israel R&D Center, משם אנחנו באים ומשם אנחנו מסתכלים. כרגע, נכון להיום, אנחנו רואים את ההשפעה של AI בלמידה, כמובן יותר באזורים של מרכז פיתוח, של פיתוח תוכנה, של טכנולוגיות, של כל מיני דברים כאלה. אנחנו כן מרגישים, וזה מתחיל להיכנס, אני חושב שזה יושב על העניין של האמון ב-AI, אבל אנחנו גם רואים אותו מתחיל להיכנס בעולם של מיומנויות ופיתוחי מנהלים. אתמול ישבתי על התחום של למשל פיתוח צוות או בניית תוכנית שנתית לצוות, או ליצור קולבורציה, טים וורקינג,
אפילו יש לי בשבוע הבא, בתחילת שבוע הבא, פגישה על נושא של השפעה ללא סמכות. זאת אומרת, אנחנו כבר רואים את זה נכנס גם באזורים האלה, אני מקווה אגב שאני מבין את השאלה נכון, אבל אני, לפחות בארגז החול שלנו ב-AT&T, אנחנו רואים את זה, זה יותר מדשדש באזורים הללו, אבל זה מתחיל לקרות. אני רוצה להתייחס גם לשאלה הזאת כדי ממש לפוצץ את הראש בערך, כי זה קורה לי בערך, איך מוטי שאלת מתי הם מקבלים, אז בזמן שאנחנו בשיחה אני צריך להשתיק את ההודעות על הדברים החדשים שבדיוק עשו ב-AI. המודלים היום הם מולטי מודליים, זה אומר שהם מסוגלים לראות, מסוגלים לשמוע, ואם נחבר להם עוד חושים, גם אמיתי לגמרי, כן, אף אלקטרוני, לשון וכו', זאת אומרת הם מסוגלים לחוות יותר, ואז גם להגיב. איך זה נראה נקשר את זה ללמידה? תחשבו על לימוד של רופאה צעירה שצריכה ללמוד איך לעשות ניתוח מסוים, היא תוכל ממש לעשות את זה כשה-AI מסתכל עליה, לא על, אני מקווה, לא על חולה אמיתי, לפחות אני מקווה, אולי אם אין לכם ביטוח מושלם, אבל מה שהיא תקבל זה ממש הוראות מדויקות של מה לעשות, הסברים למה לעשות ואיפה היא טועה אם היא טועה. זה דברים באמת מטורפים שאפשר לעשות. אז בטח ובטח שמשהו שהוא לכאורה פשוט יותר, לכאורה אני אומר, כן? ללמד מיומנויות ניהול, AI מאוד יוכל לעזור בזה, כן. אוקיי, אחלה, תודה. אני חושבת עוד משהו שאפשר להוסיף, זה שימוש ב-AI לסימולציות ולתרגול מיומנויות כאלה, אבל כן, גם חשבתי ממש על מיומנויות של לעשות משהו בידיים, אז ענית גם על זה, זה יבוא, מתישהו זה יגיע. אוקיי, תודה. תודה אורית. מוטי, יש עוד שאלות או שאנחנו יכולים להתקדם בשלב הזה? כרגע לא, אתה יכול להתקדם. מהמם. טוב, אז מה שאנחנו נעשה בחלק הזה, אנחנו נתחיל להסתכל בעצם על סגנון למידה, לפחות העיקריים שארז ואני בחנו, ואנחנו נעשה איזשהו, אחרי כל איזשהו נושא, אם תרצו, נפתח את זה לשאלות. אנחנו נתחיל למידה סינכרונית, למידה עם מדריך, מה שקוראים אצלנו זה Instructed Led Training. נכון להיום, Instructed Led Training זה עדיין משהו מאוד מאוד מהותי, זה עדיין שיטת הלימוד החביבה עלינו, גם בישראל, באופן כללי, אנחנו אוהבים תמיד להסתחבק ולהתייעץ עם האנשים ולדבר עם האנשים בלייב, וגם אצלנו בארגון. אצלנו זה אגב מגיע בערך ל-50%, בארגונים מסוימים אני אפילו שמעתי שזה מגיע ל-70% מהלמידה. אז זה המצב היום. בעצם איפה AI ישפיע? אז שוב אני חוזר פה על המיקסצ'ר. מה יקרה בעצם? ה-AI יהפוך את הלומדים שמחבבים את הסגנון הזה, שנקבע לך ביומן, שיש לך את אותו מרצה או מרצה להתייעץ תוך כדי הקורס, לחובבי למידה סינכרונים, נקרא לזה סטייל AI. מה הכוונה? אנחנו נקבל למידה סינכרונית חדשה. מצד אחד נוכל להתייעץ ולשאול שאלות, אבל זה יהיה on demand, אבל מול אותה דמות וירטואלית ולאו דווקא אנושית. אז בעצם תסתכלו על זה, הגבול בין למידה סינכרונית עם מדריך הוא מאוד מאוד יטושטש, והלומדים יתחילו ללכת לאותם פתרונות החדשים. זה מה שאנחנו ראינו במחקר. אז בשורה התחתונה, אנחנו שואלים, אוקיי, אז מה יקרה בהסתכלות עתידית? המחקרים מדברים שבעצם תהיה איזה סוג של ירידה באחוזים בלמידה מה-LTs, כי אותם חובבי, שוב אני אומר, אותם חובבי למידה סינכרונית, ילכו הצידה, ויתחילו ללמוד באותם פתרונות מיקסצ'ר, אותם פתרונות סטייל AI, שה-AI ייתן. זה בערך מה שאנחנו ראינו בתחום של ה-ILTs, אני שנייה שוב, אנחנו נעשה את זה טיפה שונה לפני שנעבור לאונליינים, האם יש שאלות או השגות או הערות על העולם של הלמידה הסינכרונית, הלמידה עם המדריך? אבי, אני אשמח להגיב. כן. אני חושבת שלשלב AI בלמידה, זה גם באמת מאפשר להציע לעובדים היצע גדול של כישורים ומיומנויות, בתקציב יחסית נמוך, כלומר לתת יותר בפחות מצד אחד. מצד שני, כשאתה מביא מנחה ויושבת קבוצה ולומדת ביחד, אתה מרוויח לא רק את הלמידה, אתה מרוויח גם מחוברות ולכידות צוותית. ובהקשר הזה חשבתי ככה על עוד רעיון שאני רואה אותו היום שהוא קורה בחטיבות ביניים, לדוגמה בחטיבת ביניים של הבת שלי,
יש לכל ילד, הם לומדים עם מחשבים בכיתה, יש לכל ילד עוזר AI. אז המורה מלמדת, אבל אם אתה לא מבין משהו תוך כדי, במקום לעצור את הלמידה של הקבוצה, אתה יכול רגע לפתוח שיחה, מה שנקרא, מהצד עם ה-AI, והוא יכול להשתלב, אבל לי מאוד, כאילו אני נורא חושבת איך דמות וירטואלית תשפיע בסוף גם על סיפור של לכידות ומחוברות, וכל הדברים הנוספים שאנחנו משיגים בלמידה משותפת, שהם חשובים לא פחות. אז זה נקודה, אגב, אני מאוד מסכים איתך. באופן, את מקדימה אותנו בעצם לסגירה שלנו של ההרצאה, אנחנו נדבר המון על הבינה האנושית מול הבינה המלאכותית, יש פה את האמירה הזאת שזה מאוד מאוד חשוב כל הזמן. באופן עקרוני, אני מאוד מאוד מסכים איתך כאילו על האמירה, יש המון המון יתרונות, מול זה שה-AI ייכנס וה-AI ישפיע וה-AI ישנה, מול המון דברים אנושיים שהולכים להישאר, ואפילו להביא יתרונות משלהם. נכון, וזה כאילו גם, ויש כאן גם אספקט כלכלי, שככל שתביא יותר מנחים אנושיים, זה עולה יותר כסף, וההיצע נמוך, ומצד שני עם AI וירטואלי ההיצע גדול, אבל מפסידים דברים בדרך וצריכים למצוא את האיזון. מסכים. אחד הפיצ'רים המעניינים בעיניי שיש כבר היום ב-Chat GPT, דרך אגב, זה כשאת מנהלת, נוגה, את יכולה לנהל שיחה עם Chat GPT ולהפוך אותה לשיחה קבוצתית. כמובן שגם בצד השני צריך מישהו שמשתמש בצד השני ויותר מזה, זאת אומרת אפשר לצרף כמה אנשים, וממש כשאת מתחילה נגיד לחקור משהו עם Chat GPT, את יכולה לעשות את זה בקבוצה, וזה משהו שהוא יכול להיות מאוד נחמד למה שדיברת עליו, ללכידות החברתית. רגע, זבי, יש לי פה איזושהי התייחסות שנראה לי שווה רגע להגיד, קצת מזכיר לי את הימים שנכנס גוגל, ואז היינו שואלים איזה שאילתה ומקבלים טריליארד תשובות ב-0.0 מילי שנייה. ואני חושב שאנחנו כאנשי למידה צריכים דווקא את המשהו ההפוך, תן לי את התשובה האחת הנכונה, ואל תזרוק אותי עכשיו למשהו אינסופי כזה, וזה איזשהו זיקוק שאני לפחות שאני עובד עם הטכנולוגיות מבוססות AI, מנסה למקד אותם בדבר האחד או שניים הנכון, כי לפעמים בסוף קהלי היעד שלנו צריכים לעמוד ולבצע. בסדר? הם לא צריכים ללמוד, זה לא המטרה של אף אחד, אין מטרה בלמידה, יש מטרה בלבצע. ואם אנחנו רוצים שהם יבצעו, הם צריכים לדעת את הדבר האחד הנכון, שהם יגידו קצת כמו ההבדל בין ניהול ידע לבין ניהול למידה, אנשי ניהול הידע אצלנו לצורך העניין, לא צריכים להביא המון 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 תשובות, הם צריכים להגיד את המשפט היחיד שאנשי שירות הלקוחות צריכים לענות אליו ללקוח. אז זה איזשהו אימון שאני עושה עם ה-AI כשאני עובד איתם. מהמם. טוב, בואו נמשיך הלאה. דיברנו על למידה עם מדריך, בואו נעבור מה יקרה בעולמות האונליין. עכשיו, כשאנחנו מדברים על אונליין, אנחנו כמובן מדברים על אותם תוצרים מתוקשבים שיושבים אצלנו על מערכות הלמידה הארגוניות, וגם על אותם פלטפורמות חיצוניות, יודמי, קורסרה, לינקדין לרנינג וחבריהם. גם הלמידה הזאת עדיין מאוד נפוצה בארגונים, היא נפוצה פחות מהנתונים שאני ראיתי. אצלנו בארגון היא כ50% מזמן הלמידה אצלנו בארגון. עכשיו, מה יקרה בעצם? במחקרים שראינו, AI הולך לקחת את מה שקיים היום, וליצור תוצרים פשוט ברמה יותר גבוהה של חוויית למידה. האינטראקציה עם הלומד היא הולכת לעלות, וזה גם יתווסף מה שדיברנו בעצם, אותו מיקסצ'ר שדיברנו על זה מקודם, יהיה למידה סינכרונית, זאת אומרת, תוך כדי שאנחנו לומדים באונליין, יהיה איזשהו בוט או איזשהו דמות שאנחנו יכולים לדבר אותם, שוב הסינק והאסינק הולכים להתערבב ביחד. המחקרים שראינו גם אומרים שאותם ספקים חיצוניים, וזה פה, אני מזכיר פה את חבר יקר בשם נתי אלוק, שאני גם עובד איתו הרבה, הוא גם הזכיר את זה בפוסט שלנו, שבעצם הספקים כבר מתחילים ללמוד את הדבר הזה, הם כבר מוסיפים אלמנטים בתוך אתם עושים מנוי ביודמי לצורך העניין, אתם לא מקבלים רק קורסים, אתם מקבלים לאט לאט גם עוד אלמנטים של AI שמסייעים בלמידה. ומה שהמחקרים אומרים, שאם הספקים לא יתחילו להטמיע את זה, הם יהפכו להיות לאט לאט פחות ופחות רלוונטיים. בשורה התחתונה, אגב, ממה שראינו במספרים, המחקרים לא מצליחים לחזות לעלייה, רק שנייה, אני מסיים משפט. אוקיי, I see. So, בשורה התחתונה, המחקרים לא מצליחים... Okay, so I have a meeting 1 to 2 with לילך, I'll update after. שנייה. חבר'ה, אם אפשר להעביר למיוט.
כן, לעבור למיוט בבקשה. Yeah. Okay, thanks. יש לי פלשבקים מתקופת הקורונה. אני חוזר על המשפט האחרון. ממה שראינו במחקרים בעצם לא הצלחנו לראות או לחזות עלייה או ירידה, אבל הם רק רואים שפשוט האלמנטים הולכים לעלות והרבה בעולמות של האונליין. הערות שאלות על עולם האונליין, קורסים אונליין, מוקים. יש לנו מאלעד. התייחסות, לא שאלה. בוא נראה. אז אתה יכול להתקדם, זה אפשר ככה להתקדם. התייחסות לזה. אבל הנה דור שואל איזה סוג של למידה של הלומד הכי מוצלחת ממה שהבנתם עד כה. פודקאסטים או וידאו, טקסט? דור, נכון? זה השם? כן. דור, כן. עוד 3 שקפים. אני מעלה סבבה, אותך אני אחכה ונפתח. בסבלנות. כן, כי עוד מעט אנחנו נוגעים בדבר הזה. אני רואה שאלה על איזה אלמנטים מדובר. טוב, זה קהילה טובה, אתם חוזים על מה אנחנו הולכים לדבר. ענבר, אני רואה ששאלת על איזה אלמנטים מדובר, אז אני רוצה שתחשבי על זה שהיום, נכון להיום את עושה פשוט קורס, ויש כל מיני אינטראקציות מאוד מאוד פשוטות, כמו תרגיל או משחק, או לך לתרגל, תחזור, תגיש את התוצאה, תקבל ציון. ה-AI הולך להכניס עוד איזה אלמנטים, שפתאום יתערבב לך איזה AI בתוך משהו, וידבר איתך כמו שארז הראה מקודם, או בוטים שאת תוכלי לשאול אותם תוך כדי תנועה. זה כל מיני אלמנטים שה-AI יכול להיכנס שם. תודה. בבקשה. אורית, מה השאלה שלך, סליחה? ואלדד, זה הערה נכונה, נכון? גם בלינקדין יש רול פלייז, נכון? בלינקדין לרנינג ו-AI קואוץ' כבר, לינקדין לרנינג ויודמי זה שני הכלים, וקצת איך קוראים להם? ברח לי השם עכשיו? פלורל סייט. אני מתחיל לראות שם גם אלמנטים של AI שנכנסים. את שאלת אם יש רול פלייז במסגרת קורסים ספציפיים? לא. שאלתי לאלעד, אוקיי. עניתי לשאלה שלי. בסדר. אז ברשותכם אני אמשיך הלאה. יש את העולם של הסרטיפיקציות. עכשיו זה נישה, מה זו קטנה ופיצית, אבל למה נכנסנו לעניין הזה? כי בעצם סרטיפיקציות, יש פה משהו שאני חושב שנורא יעזור לנו בהסתכלות על אותה למידה, או מה יקרה ללומדים שלנו. גם היום סרטיפיקציות, גם אצלנו ב-AT&T קיים. למה? או כי יש לנו עובדים, אגב זה במיוחד, זה נורא נפוץ יותר בארצות הברית מאשר בישראל, לפחות מבחינת הנתונים, ועדיין רואים את זה כי האנשים רוצים לפרסם, סיימתי קורס ככה וככה, יש לי את התעודה, או כי הארגון דורש את זה מהם, כחלק מהרגולציה, או כחלק מזה, אם אתה פה, אצלנו פרויקט מנג'ר, אתה חייב לקבל הסמכה כזאת של אג'ייל וסייף לצורך העניין. אז זה עדיין קיים היום, זה עדיין קורה, ואנחנו עדיין רואים. עכשיו, מה יקרה בעצם שהיה ייכנס, וזה למה אני בחרתי להציג את זה, כי זה באמת נישה קטנה. אבל גילינו 2 דברים שיקרה בעולמות ה-AI. קודם כל, ה-AI יכניס למידה לעולם הסרטיפיקציות היא מאוד מאוד קשה. אז דיברנו על כל מיני אלמנטים ומיקסצ'רס, תחשבו על זה שזה ייכנס פנימה לתוך כל העולם הזה, ופתאום הלמידה הסטטית הזאת, לשבת, להתארגן, תחשבו על בחינות לשכה של עורך הדין או משהו כזה, ארז, אני מדבר קצת בעולמות שלך, ופתאום זה יהפוך להיות הרבה יותר דינמי, הרבה יותר חי, הרבה יותר קל, יש לך איזה בוט שמלווה אותך או משהו כזה תוך כדי תנועה. וגם מה יקרה? פתאום יהיה יותר אפשרויות ללמידה לדברים הללו. ולכן ראינו ואמרנו, זה יוצר גם איזו חשיבה שלנו כאנשי למידה על מה קורה ללומדים שלנו, ולכן הזכרנו את זה. בעצם זה יהיה יותר זמין, המחירים ירדו, יהיה יותר קל ללמוד, ולכן הם רואים איזושהי עלייה מסוימת בתחום של הסרטיפיקציות, סתם באמת נישה ממש קטנה, אבל אני, שהסתכלנו על הנישה הזה, זה כל כך הפתיע אותי שאמרתי, אוקיי, אני רוצה, זה שווה להציג את זה וזה יוצר חשיבה. בואו נצלול לאחרון, ואז דור גם נפתח את השאלה שלך, וגם נפתח עוד איזה דיון קצר, לפני שנעבור לחלק האחרון של ההרצאה. אז יש לנו 2 סגנונות של לומדים. יש לנו את האנשים שאוהבים להאזין, ארז לדוגמה, אני מכיר את ארז, אני יודע איזה תוצרים אני קונה לארז, ארז מאוד אוהב להאזין, גם בנסיעות, גם בכל מיני דברים. יש לנו אנשים שאוהבים לצפות, ואנחנו משקיעים בזה המון. 2 הדברים הללו מאוד מאוד נפוצים אצלנו בארגונים, נפוצים בעולם, אני לא מחדש פה שום דבר. אנשים אוהבים ללכת ליוטיוב, לראות תכנים שאנחנו מקליטים בארגון, או להקשיב לפודקאסטים לצורך העניין. כבר היום,
אני לא מדבר עוד AI, יש עלייה. זה קל, זה זמין, אנשים אוהבים את זה, זה לא השקעה גדולה גם מבחינתנו אנשי למידה. אדרבה שמדובר על מיקרו-למידה. אז מה יקרה שה-AI ייכנס לתמונה? שוב רואים פה את אותה עלייה בחוויה, שוב רואים את המיקסצ'ר, שוב רואים את הטשטוש הזה בין הגבולות, ייכנסו כל מיני אלמנטים. אני כבר לא רק צופה בווידאו באיזשהו חד סטרי כזה, רק אני צופה בווידאו בתור הלומד, אלא גם הווידאו יוכל לדבר אליי, נוכל להכניס אלמנטים בתוך הווידאו וכל מיני דברים כאלה, ואז הם בעצם תהיה איזה סוג של עלייה. אז בעולמות של הצפייה, המחקרים ממה שראינו, שוב, לא אמרתם קודם, ג'וש ברזין וגרטנר וכל המקומות האלה שהלכנו להסתכל מה הם אומרים, שמה בערך ראינו איזושהי עלייה קלה, זה עדיין יישאר, אנשים עדיין ימשיכו לצפות והכל. אבל מה שמדהים פה, של העולמות של ההאזנה, הם מדברים, ושוב, זה מה שאני ראיתי, ואומנם הנבואה נועדה לשוטים, אבל זה אחד הדברים הכי מדהימים שראינו גם, שפשוט, כל הנושא של ההאזנה הולך להכפיל את עצמו. ארז, עוד מעט אנחנו נדבר על ההתאמה לסגנון שלנו, אבל כבר פה אני יכול להגיד לכם שמדברים שהאנשים שלנו הרבה יותר הולכים להאזין. לפני שנעבור, עד עכשיו דיברנו על למידה פורמלית, לפני שנעבור לעולמות הסושיאל, שאלות, הערות, דור, האם זה ענה לך על השאלה שלך? כן, אני חושב שיש עוד שניים שאמרת learn by watch ו-learn by listen, כאילו יש לך גם learn by doing ו-learn by teaching, שהם נכון. כאילו השלב, שזה הדרך אולי היותר utilizing the AI, של כאילו, במקום ללמוד פסיבי ולהקשיב לתוכן, איך אני לומד על ידי עשייה, או איך אני לומד דווקא על ידי הסברה למישהו, כאילו, אז הרול פליי עולה שלב שאני לומד, ואז אני צריך להסביר למישהו אחר. ואז נכון. אולי התוכן יותר איכותי של הדבר הזה. זה ענה חלקית, כן, אבל זה עדיין מעניין אותי. כן, אני חייב להגיד פה, לא דיברנו על זה, אבל בעצם כל המחקר הזה שארז ואני עשינו, אנחנו נעבוד בגדול, אנחנו נכין איזשהו white paper מאוד גדול, אנחנו נגיש אותו לארגון ה-L&D של AT&T הגלובלית, ואחרי שזה יצא החוצה הזה, אז כמובן אני מאוד, כנראה שאני אלך לחקור עוד אזורים פה שמעבר לוובינר הזה, וזה נקודה אגב מאוד טובה, זה נקודה מאוד חשובה. אבי, אז טוב, רגע, אני רציתי לשאול, דחפתי בינתיים בתוך הצ'אט, אז בעוד שנתיים, סתם שם קוד, מה לדעתכם ילמדו או לומדים פחות בארגונים בגלל תקציב, לא בגלל תקציב, אלא בגלל שזה לא יהיה בזה ערך או יהיה בזה ערך אחר? ארז, אני רוצה לתת בכוונה לארז לענות ראשון, אני קצת איבדתי אותו פה. איבדת אותי? חבל. הנה חזרתם. אני רואה אותו. כן, אז הערכה שלנו, אבי אמר את זה קודם גם, זה שהכוח במידה מסוימת של איך צורכים יעבור לידיים של הלומדים. וזה מהווה אתגר מאוד מאוד מעניין של איך מנגישים את המידע בצורה שתאפשר ללומדים לעשות את הקסטומיזציה בעצמם. אנחנו רואים את זה אגב בכל מקום, לא רק בלמידה, רואים את זה גם בשירותים. סאס, במקום שהארגונים יעשו אפליקציות שלמות, הם יתחילו לתת capabilities, וכל משתמש יתאים לעצמו איך הוא רוצה לחוות את ה-capabilities האלה, אז אותו דבר גם בלמידה. אבל אז לצורך העניין, כאילו, מה נלמד פחות? נגיד, מיומנויות אני משער שנשאר באותו מצב, אולי גם נעלה, אבל יהיו סוגי תכנים שנלמד פחות? בסוף לנו כאנשי למידה יש גם תפקיד, רגע, הרבה פעמים אנחנו מעין, לא רוצה להגיד גייטקיפר, אבל אנחנו מסננים מה נכנס ומה לא, או שאנחנו נותנים את הכוח להמון, כן? הרבה פעמים בגופים טכנולוגיים כבדים נותנים את הכוח להמון, אבל מה לדעתכם פחות נתווה לשם האנרגיות? ארז, זה בסדר? אני אמשיך פה? אני שוב, אני יותר נזהר הפונק פה... שלך. קצת. אני אזהר פה מוטי, אני לא יודע איזה סוגי תכנים, אני לא יודע מה, אבל כמו שאמרתי מקודם על אותם פלטפורמות, שאם הם לא יתחילו ללמד בעזרת AI, אז הם יהפכו להיות פחות רלוונטיות. אני חושב שזה גם נכון אלינו, אני חושב שהחוויית למידה באופן כללי הולכת לעלות, וגם פחות, אתה יודע, אני עובד בחברה אמריקאית, והרבה פעמים אנחנו מקבלים תכנים, לך תקרא מסמך PDF ארוך.
היום אתה חייב לעבור עליו, כן. לעבור ולעבור, וסתם אני אומר, היה לי שיחה עם מנהל ה-IT אצלנו, שאמרתי לו, בשביל מה אתם עושים את הסטפ ביי סטפ גייד, היום AI יכול לכוון אותך בהתקנות וכל מיני דברים כאלה. אני חושב שאנשים, הלומדים שלנו, ככל שחוויית הלמידה תעלה, AI יגביר פה, ייצור אלמנטים, עוד מעט נדבר גם, שיותר מותאמים אליי אישית, אבל גם על היכולות למידה שלי, על סגנון הלמידה שלי, ככל שילכו יותר לשם, לשם ילכו הלומדים שלנו. זאת אומרת שאם אנחנו כאנשי למידה, נמשיך לדחוף תכנים מיושנים, שפחות אינטראקטיביים, פחות מקילים על הלומדים שלנו, אנחנו גם מדברים שוב על מיקרו ותכנים ענייניים, והדורות שמשתנים, הכל חייב להיות קצר ואינטראקטיבי. אם אנחנו לא נדבר בשפה הזאת, אז גם הלומדים שלנו לא ילכו ויקחו את זה, הם פשוט ילכו לפתרונות שיותר ידברו אליהם. יש לנו עוד 12 דקות ככה לסיום, אז בואו נרוץ. נתקדם לתוכנית. אלעד, ראיתי שגם אתה רוצה לשאול, אנחנו נעשה איזשהו פאנל בסוף. ארז, בוא תדגים על מה יקרה בעולמות של הלמידת עמיתים. ממש דוגמה קצרה של למידת עמיתים אני אראה כאן, בתוך שיחה בגילדה מסוימת, אתה יכול למצוא לי מי מומחה בטכנולוגיה מסוימת, לפי נגיד אפילו מה הוא כותב, מה הוא או היא כותבים בצ'אט של הגילדה המתאימה, וזה ממש משהו קטן שיכול מאוד להקפיץ אותי ברמת הביטחון של אל מי אני פונה כדי ללמוד ממנו או ממנה. ואבי, אני בטוח שאתה יכול להרחיב על זה. נכון. אז בעצם בתחום של כל הנושא של התייעצות, אז בואו נחלק את זה לשני סוגים. יש את אלו מבינינו שרוצים להתייעץ, בואו נסתכל על פייסבוק כרגע ככלי, עושים פוסט קריאה, חוכמת ההמונים, אז אנחנו מוציאים איזה קריאה ומבקשים שכולם יענו לנו. אופציה נוספת שאנחנו הולכים, אני צריך איזושהי התייעצות, אני הולך למוטי, אני אומר לו, מוטי, בוא תעזור לי באיך עושים הדרכת לקוחות לצורך העניין. זה שני סוגים של social learning, וזה קורה יותר. אנחנו רואים יותר גילדות בארגונים, יותר קהילות, יותר ארגונים שרוצים להקים קהילות, זה כבר היום זה קורה. מה ה-AI משפיע? ה-AI מכניס פה שוב עוד אלמנטים, ומה הוא מכניס לנו? הוא מכניס לנו עוד יועצים. יועצים סינכרונים אסינכרונים כאלה, לא ברורים. אז כאילו פתאום יהיה, זה לא של, הנה אלעד, לא מזמן אתה ואני דיברנו, אז מתי נוכל לתאם לדבר או משהו כזה, ועד שנפגשים ועד שמצליחים להחליף מילה, ה-AI יהיה זמין עבורנו כל הזמן. אז בעצם בכל התחום הזה של למידת עמיתים, בעצם המחקרים מראים תהיה עלייה באופן כללי. זה יהיה כל כך זמין, שאנשים יתחילו לעלות, אבל העלייה תתבטא יותר בשימוש מול AI, מה שסיפרתי על עצמי בהתחלה, זאת אומרת אנחנו נתייעץ יותר, אבל בעיקר עם AI. זאת אומרת אנחנו נראה יותר ויותר, אגב, שנדבר בסיכום מה אנחנו עושים, נראה לכם אז מה אנחנו ממליצים להשקיע מבחינתנו, וגם הסושיאל להיכנס לשם. ארז, on the job. לא, יש כאן ממש איזה מערכון קטן שעשינו כשהעברנו את ההרצאה הזאת בכנס, אבל בגלל הזמן, תניחו שאני מדבר, ואני אומר דברים כמו שהלמידה הכי חשובה היא on the job training, וזה יכול להיות בוט שיושב על השיחה של אשת מחירות, פתאום אני מקבל איזושהי, נו מה יהיה? קיבלתי הודעה, וזה אני עוצר לרגע, וממשיך לספר לכם על למשל אייג'נט שיושב אצל מפתח, ומזהיר אותו כשהוא עומד לטעות, אז אני מקבל שיחת טלפון, ולא נעים לי, אבל אני אענה בכל זאת. סיכמנו על פידבק להרצאה. כן, אבל בערב. כן, אבל הייתי חייב. למה היית חייב? לא עונים לטלפון על הבמה! לא נורא, ככה לומדים. יאללה ביי! ביי, כמו שאתם רואים, הוא חושב שאני על במה וזה גם באופן כללי מעצבן, וזה ממש דוגמה רעה ל-on the job training, כי זה מפריע לי לעשות את העבודה. אבל רצינו בכוונה להראות איך אני יכול לקבל משוב בזמן אמת, לא לחכות לאיזה סדנה עוד חצי שנה שתעזור לי ללמוד מה שחסר לי, אלא לקבל משוב בזמן אמת על מה שאני עושה כרגע. נכון. אז קחו את הדבר הזה ותסתכלו עדיין על החלק המהותי של הלמידה של האנשים. בסופו של דבר, סתם אם תסתכלו על עולמות הנהיגה, בסופו של דבר אנחנו נהגים, אני נזהר להגיד יותר טובים במדינה שלנו, אבל אנחנו כביכול את רוב הניסיון צוברים מהנהיגה עצמה, מהעבודה עצמה. זה כולנו, זה עדיין, רוב הלמידה יושבת על העולם הזה. מה יקרה בעצם עם כניסת העולם? זאת אומרת, הלמידה
האג'נטים, אותו נודניק הזה שארז יצר פה להרצאה, פשוט פתאום יעלה לנו תוך כדי תנועה, תוך כדי שאנחנו כותבים קוד, תוך כדי שאנחנו כותבים תוכן, תוך כדי שאנחנו עושים משהו, ייתן לנו איזושהי הכוונה תוך כדי תנועה. לא, אתה טועה פה, אתה יכול לעשות את זה אחרת. זה יהיה במיקרו. כל הדברים האלו יהיה קטן, וזה יהיה כמובן מחובר לקונטקסט. זה מה שאנחנו רואים, זה מה שהמחקרים מראים. אבל מה שבעצם, אם שואלים מה יקרה מחר בעקבות הדבר הזה, זה בעצם, זה עדיין יישאר הכי מהותי, אותו למידה תוך כדי עבודה, זה עדיין יהיה הכלי העיקרי שלנו, זה יישאר אותו דבר, אבל זה יהיה הרבה יותר באותו הזמן, כי פשוט זה יקרה הרבה יותר מהר. אלעד, ראיתי שכתבת, אנחנו עוד מעט נעצור לשאלות. דיברנו עד עכשיו על ההגברה, זאת אומרת, יש לנו סגנון למידה עם מדריך, מה ישתנה מחר? בואו נדבר על שינוי. מה קורה שבעצם אני אוהב ללמוד בצורה א', אבל AT&T זרקה עליי מסמך ולא בא לי לקרוא אותו. אז כאן למשל אני לוקח איזשהו מיני קורס על תיעדוף ואני גורר אותו לתוך ג'מיני במוד שנקרא study, זה מוד מאוד חשוב, שווה לכם להתנסות איתו, גם ב-ChatGPT יש את זה ובאחרים. ואני רוצה ללמוד את הקורס במהירות כדי למפות את פערי הידע שלי. אז אני אומר לו תלמד אותי, ואחרי שאני רואה מה הנושאים אני בוחר אחד מהם ושואל על הנושא הזה. הכלי נותן לי ממש תוכנית לימוד אם אני רוצה לעקוב אחריה, אבל אני מעדיף לעשות את זה בצורה אינטראקטיבית עם מבחן. אז אני עונה על השאלות וכולי, וכמה שניסיתי לא הצלחתי לענות על כל השאלות כמו שצריך, אז הציון שלי במקרה הזה הוא 80, 4 מתוך 5. אבל זה לא החלק המעניין, החלק המעניין זה שאני עכשיו יכול לבקש ממנו לנתח את הביצועים שלי. אז המערכת לא רק אומרת לי את הציון, היא מנתחת את החוזקות שלי, מזהה במדויק את אזור המיקוד שאני צריך, הנקודה שבה אני טעיתי, ומציעה לי להמשיך ללמוד עם כלים כמו, משהו קרה פה? לא משנה, עם כלים כמו פלשקארדס או מדריך למידה וכולי. ואז בפחות מ3 דקות לקחתי סרטון וידאו פסיבי על איזשהו תחום, והפכתי אותו למסלול למידה אישי ואינטראקטיבי. אני אקח את זה עוד צעד קדימה, זה כלי של גוגל שאני מניח שכולכם מכירים כבר, שנקרא נוטבוק LM, אני מבקש ממנו שיאסוף לי נושאים מכל מיני מקורות, מכל מיני מקומות ברשת, על קריספר, שזה עריכת גנים, ונוטבוק LM עושה הרבה עבודה מדהימה, אנחנו יכולים לעשות סשן שלם על נוטבוק LM אם תרצו, אבל כרגע אני רוצה להתרכז בסטודיו. סטודיו מציע מגוון שלם של תוצרי למידה, פלשקארדס, מפת חשיבה, תכנים כמו מקודם. אני יכול, מה שנחמד, למשל לבחור סרטון וידאו, אם אני לומד בצורה ויזואלית יותר. הוא מייצר לי, ובזמן אמת בעצם... Let's dive right into one of the biggest, most mind-blowing scientific breakthroughs of our lifetime, CRISPR. אם הייתי ממשיך, ואין לנו זמן, אבל אתם ממש רואים איך יש לו דיאגרמות, בוחר תמונות, עובר בין שקפים ומדבר לבד. וכמו שאבי אמר, אני מאוד אוהב להקשיב דווקא לפודקאסטים, ולא בהכרח באנגלית. ברוכים הבאים לדיון. היום אנחנו נדבר על טכנולוגיה שמשנה את כלל המשחק, CRISPR-Cas9. כלי עריכה גנטי שזכה בנובל, מבטיח לרפא מחלות, אבל באותה נשימה... בעצם הרעיון המרכזי שהלמידה מתאימה את עצמה אליי. טוב, אבי, ראינו גם דוגמאות, גם שינויים מהצד של הלומדים. הרי איך אתה רואה את כל זה משפיע על האסטרטגיה של הלמידה בארגון ועל תוכנית הלמידה? זאת אומרת, איך זה משפיע עליך? אוקיי, אז בואו נסכם, ובואו ניקח את זה לאזורים שלנו, ושוב אחרי זה נפתח, ולאלה שיוכלו להישאר טיפה יותר, נענה על שאלות ונפתח את זה לאיזשהו שיח משותף. אז קודם כל, מבחינת האסטרטגיה והתכנון, אנחנו חייבים, ושוב, זה לא תכננו שזה יהיה ככה, שזה יתמקד בחודש שלנו על תרבויות למידה, אבל תתמקדו על התרבות. התרבות תיצור למידה, התרבות תיצור כל למידה בכל מה לכל סגנונותיה השונות. אנחנו חייבים להמשיך לייצר ולתת גם מגוון וגם גמישות של תוצרים מבוססי AI, תוך כדי שאנחנו מאפשרים לאינדיבידואלים לייצר תוכן. אנחנו כן רואים את זה, אנחנו גם עושים את זה אצלנו ב-AT&T, אבל תוך כדי זה שאנחנו כאנשי הלמידה מנטרים את הכל ומפקחים על הכל ומוודאים שזה רלוונטי ואיכותי.
ואולי הדבר הכי חשוב, ואני חושב שדיברנו על זה מקודם, ואני אחזור על זה הרבה בסיכום שלנו פה, למרות שכל ההרצאה נראה שאנחנו מציעים AI ו-AI ו-AI ו-AI, אנחנו נמשיך ונגיד שאנחנו צריכים להמשיך ולתת תוצרים אנושיים, בלמידה סינכרונית, בלמידה עם מדריך, ביועצים ארגוניים, באלמנטים של פיתוח ארגוני, כל מיני דברים כאלה. אני לא זוכר מישהי אז כתבה פוסט מקסים על הדבר הזה, שהיא עשתה את זה שהיא למדה לגלוש, מקסים וסופר רלוונטי. מה יקרה בעולמות של הסולושנס? אז אנחנו נראה, מה שאנחנו הכי גילינו פה, ואני חוזר על זה, אנחנו נראה שהתוצרים לא, א' כל, גם אלה שיקרו בנפרד, אבל אלה שיקרו ביחד יהפכו להיות יותר מיקסצ'ר ופחות בלנדד, זאת אומרת, יתחילו להתערבב ביחד כל מיני סגנונות, אבל בשורה התחתונה אנחנו נצטרך להמשיך לתת למידה פורמלית בארגונית, להמשיך ולחזק עוד יותר סושיאל, כי זה קורה, אבל מכיוון שזה עדיין הלמידה המהותית, ואנחנו רואים את האלמנטים של ה-AI הרבה יותר יסייעו לנו, אנחנו ממליצים לחזק את כל האזורים של למידה תוך כדי תנועה. ומבחינת המדידות, אין וובינר שאני לא מדבר על מדידות, לא יקרה כזה דבר, גם ב-4 בבוקר, אז ממה שאנחנו רואים, אנחנו נראה עלייה בכל מדדי הלמידה, כי הצטרפו אלמנטים של AI, שוב, זה מה שאנחנו ראינו במחקרים, אנחנו נראה עלייה במגוון, אנחנו נראה גם עלייה בפרודקטיביות, אין ספק, כבר היום רואים שהרבה יותר קל לייצר מצגת, שוב, וידאו, זה דברים שפשוט מגיעים הרבה יותר מהר, אנחנו נראה עלייה באזורים אמרנו, של למידת עמיתים ולמידה תוך כדי תנועה, תוך כדי תחילת ירידה באזור היותר נפוץ של הלמידה הפורמלית, אבל הכי חשוב לנו להגיד, וזה משפט שהולך איתי המון שנים, אנחנו לא יודעים מה שאנחנו לא יודעים. כמו שמוטי פתח פה את ההרצאה, אנחנו לא יודעים מה יקרה מחר. אבי, אנחנו ממש ככה בסיום ובסיכום, ארז עוד מילה אחרונה מכיוונך? כן, אנחנו ראינו ש-AI כבר משנה את הדרך שאנחנו לומדים, ויש לנו הזדמנות להפוך אותו, זה נורא חשוב, מגימיק לשותף אמיתי לפיתוח אנשים ויכולות. אין מה לפחד מ-AI, צריך להשתמש בו בשכל, אבל לשים לו גבולות ולהכניס אותו לתהליכי הלמידה והעבודה היומיומיים, וחשוב מאוד, לא במקרה קוראים לזה קו-פיילוט, הוא נמצא לצדכם, אתם צריכים להישאר בכיסא הנהג, בעיקרון. אז אני רוצה להודות לשניכם, זרקתי גם שאלת מחשבה פה מעניינת לכולם לגבי איפה אנחנו צריכים להשקיע יותר, האם בתוכן, האם במתודה, אולי בכלל לשנות את התפקיד שלנו. יש כאן לא מעט דברים, נקודות למחשבה. תודה לכל מי שהשתתף, ההקלטה תעלה לקהילה ותהיה זמינה לכולם. אני בטוח שאבי וארז ישמחו עוד להתייחסויות וכאלה. יאללה, תודה על למידה משותפת. תודה רבה. אני יכול להישאר כמה דקות לאלה שעוד רוצים לדבר. בוא אתה ואני רגע נשאר. כן, נשאר, ואני אומר עוד משפט, ארז, אם אתה תוכל להקפיץ את השקף האחרון, זה הסיכום הכי טוב שלנו. בסופו של דבר, ה-AI הוא לא הולך להחליף אותנו, פשוט משפט של דרי קספרוב. AI לא הולך להחליף אותנו, פשוט אנשים עם ידע עם AI יהיו יותר רלוונטיים מאנשים פחות ידע עם AI. זה משפט שנאמר לפני הרבה שנים, שהוא הפסיד שם לדיפ בלו, ואנחנו נורא מתחברים לדבר הזה. זהו, אז גם תודה רבה, ואלעד, דור, זה גם משפט שביל גייטס אמר. נכון, נכון. אגב, גם אני אמרתי אותו לפני כמה שעות.